הדם, את כלי הדם, את הגמישות של כלי הדם, ואת הזרימה של הדם, ובעצם הפעולה הזו הגיעה מטפלת בכל מיני בעיות של כלי דם, זאת אומרת קוסמת יודעת לטפל בכל מיני בעיות של כלי דם, אם זה דימומים, דליות או לחץ דם אפילו, כי היא בעצם משפרת גמישות של כלי הדם, וגם היא מטפלת גם בבריאות הלב, אוקיי? כי עצם זה שהיא מטפלת בזרימת דם תקינה, בדפנות של כלי הדם, אז היא גם משפרת את התפקוד של הלב. אז אנחנו יכולים להשתמש את זה בכיוון הזה, ויש בה חומרים נוספים שהם בעצם טובים לטיפול באלרגיות. עכשיו, זה לא אומר שאדם שכרגע נמצא באיזה אלרגיה מסכנת חיים, אני אתן לו קוסמת, לא הכוונה בכלל, כן? אלא לאנשים שיש להם נטייה לאלרגיות, לדוגמה אלרגיות עונתיות, או אלרגיות לאבק, או לאיזשהו, אוקיי, אז אנחנו רוצים בעצם לעזור להם לחוות פחות את האלרגיה, זאת אומרת, יש בכל התהליך הזה של האלרגיה, תאים שמפרישים המון לך, אוקיי, זה מה שבעצם מכביד על כל הנשימה בעצם, כי התאים האלה נמצאים במערכת הנשימה, בעור, במערכת העיכול, וזה בעצם התסמינים שיש אלרגיה, יש בעיות של עור יכול להיות בעיות נשימה, או בעיות של מערכת העיכול, ובעצם הקוסמת, החומר שנמצא שם בתוך הקוסמת, גורם לתאים האלה שמפרישים להירגע, לא להפריש בעצם את החומרים האלה שגורמים לתופעה האלרגית, ולנטרל חומרים מסוימים שגורמים לתגובה הדלקתית והאלרגית להיות סוערת. אז קוסמת, יש עוד דגנים שלא ציינתי קודם, שגם בהם יש את החומר הזה, אני אגיד את השם רוטין, שהחומר הזה בעצם הוא זה התפקיד שלו לעשות, לטפל באלרגיות, להקל על תופעות של אלרגיה, הוא לא מטפל באלרגיה, להקל על תופעות של אלרגיה, יש את זה גם בקינוע וגם בקינוע ובאמרנט. אוקיי. עוד דבר שאנחנו יודעים מבחינה מחקרית על קוסמת, היא מורידה כולסטרול ומונעת יצירה של אבני מרה, יש לה איזשהו תהליך מיוחד שהיא עושה את זה, לא ניכנס לכל התהליכים הביוכימיים, אבל מבחינה מחקרית זה מה שהיא עושה, היא יודעת להוריד רמות של סוכר בדם, והיא משפרת את המראה של העור. המראה של העור יכול להשתפר רק זה שיש לה יכולת לטפל בכלי דם, בזרימה של דם, בגמישות העור, ובעצם בהזרמת דם טובה ותקינה לעור עצמו. אז היא גם משפרת מראה של עור. אז זה הקוסמת מבחינה מחקרית. מבחינה אנרגטית, אנחנו משייכים את הקוסמת ליסוד המים, גם כי אם אנחנו חושבים על העונה שמתאים לאכול אותה, או על המקום שממנה הגיע, מקום שהוא אזורים שהם קרים, אוקיי? מין תחושה של חורף, אוקיי? אזורים קרים מאוד, קוסמת הייתה הדגן העיקרי. מבחינה אנרגטית מבחינה מקרוביוטית, האנרגיה של קוסמת היא חמימה. עכשיו, אני כן מדגישה מקרוביוטית, כי אם תפתחו ספרים בתזונה סינית, או תזנים, או אולי אפילו באיוודע אם מדברים על קוסמת, כן מדברים עליה שהיא קרירה. ויש הבדל בהסתכלות לפעמים אתם תראו גם את זה, זה קורה גם בצמחים, בצמחי מרפא, שלפעמים מגדירים אותם בספר אחד חמימים, בספר אחר קרירים, אבל אנחנו כן מסתמכים גם על האנרגטיקה, אבל גם אנחנו צריכים להבין שזה דגן, זה לא עכשיו בשר, אוקיי? יחסית לכל הדגנים, הקוסמת יש לה אנרגיה חמימה, זאת אומרת אם אני אקח אותה לעומת שיבולת שועל או לעומת חיטה, אז קוסמת היא יותר מחממת, יש לה אנרגיה יותר מחממת. זה לא אומר שהיא ממש מחממת יחסית לדגנים האחרים, היא הדגן הכי יאנג בגלל היכולת שלה לחמם יותר מכל דגן אחר. כמובן שאנחנו קולים אותה, וזה בעצם הרבה פעמים שאנשים קונים קוסמת בסופר או בחנויות, אז אנחנו רואים קוסמת שהיא חומה. זה בעצם הקוסמת שהיא קלויה, וכשהקוסמת הקלויה, בעצם הקלייה שלה הוספנו לה עוד חום, הוספנו לה עוד אפקט שמחמם,
הקוסמת בצורה הטבעית שלה היא בצבע ירוק, בהיר, בז' בהיר, עדיין בצורה הזאת היא חמימה, אבל בצורה הכלויה שלה היא יותר מחממת. זאת אומרת, אם אני רוצה להביא איזשהו אפקט טיפולי מחמם, ובנוסף לזה להדגיש את החימום, אני אבקש לקלוט את הדגנים לפני השימוש. ואם אני משתמשת בקוסמת, אז כמובן אני אקלה אותם כדי להביא עוד אנרגיה של חום ושל יאנג. אז אם ככה, היא טובה למצבים של קור. כמו שראינו, היא טובה למצבים של זרימה של דם, לזרימה של צ'י, להביא איזושהי אנרגיה של יאנג. אוקיי? אם אנחנו רוצים להביא אנרגיה של יאנג, היא מאוד מתאימה. כמובן, אנחנו לא נבחר אותה כדגן עיקרי במצבים שיש חום, אוקיי? כשאנחנו נלמד הבחנות, נבין מה זה אומר חום, קור, אוקיי? אז התמונה תהיה יותר ברורה. אבל לעכשיו אפשר להגיד חום, זה יכול להיות אפילו הדמומיות, אם נראה תופעות של אודם, או תופעות של חום אפילו גבוה, אוקיי? אז אולי לא נשתמש קוסמת כדגן הראשון, אוקיי? רק אחרי האיזון של החום. כשנלמד על חום, נבין יותר איזה עוד תופעות נכללות בחום. כשאנחנו מדברים על קוסמת, אנחנו יכולים להשתמש בה כזרעים שלמים, ולבשל אותה כמו שמבשלים אורז, כמו שמבשלים גריסים, עם מים, פשוט לא צריך להשרות אותה ולא שום דבר, פשוט לשטוף אותה ולבשל עם מים בסיר, אפשר להוסיף קצת מלח, זה הבישול הבסיסי שלה. אפשר למצוא אותה בצורה של קמח, ואז אפשר להכין ממנה כל מיני מאפים, טורטיות, אבל צריך להבין שהקוסמת אין בה גלוטן, לכן בטח צריך להוסיף עוד דברים שמאחדים או מחברים, למרות שקוסמת יש לה מי שבישל קוסמת, טורטיה מקוסמת, יש בה משהו קצת הסליימי כזה, זה בעצם עוזר לאיכות של הדברים, אבל מי שמחפש לחם בצורה של לחם, אז הוא לא יקבל את זה מקמח קוסמת. הלחמים של הקוסמת הם יותר עוגתיים או דחוסים קצת, בגלל ההרכב שלה, אוקיי? שאין בה את הגלוטן. אז יש לנו קמח שאנחנו מכינים ממנו טורטיות, או מכינים ממנו אטריות, כמו אטריות הסובה. אטריות סובה, יש כל מיני סוגים, מי שמאוד חשוב לו שאין בזה גלוטן, חייב להסתכל ברכיבים ולראות שהרכיבים הם 100% קוסמת. אם יש בזה דברים אחרים, יכול להיות שיש בזה גם גלוטן. זה על הקוסמת, אנחנו יודעים שמקוסמת, לא רק מקוסמת, כמעט מכל הדגנים אפשר להכין איזשהו או בירה או איזשהו אלכוהול מסוג אחר. אז מקוסמת יש גם בירה מקוסמת. כמובן שמבחינה אנרגטית, ברגע ככל שהזרע עובר שינויים ועיבודים, גם מבחינה אנרגטית הוא משתנה, אוקיי? אז קוסמת, אז אם אני ארצה להכניס קוסמת לתפריט שלי, אני לא אבחר בבירה, כי בירה מבחינה אנרגטית היא לא מחממת, אוקיי? היא אולי מחממת לטווח קצר, אבל האפקט הסופי שלה היא קירור, ולכן היא לא מתאימה, כן? נתתי פה דוגמה של בירה, כי זה אחד מהתוצרים של קוסמת, אבל זה לא אומר שאני תיתן את אותו אפקט, אוקיי? בגלל כל העיבוד שהיא עוברת. הדגן הבא יהיה שיפון. רגע. שיפון, אוקיי. גם זה דגן בעצם שמגיע אלינו ממזרח אירופה, גם הוא בעצם יש לו יתרון שהוא יכול לגדול בתנאי קור בצורה הכי טובה, ולכן גם הוא מגיע מאזורים של מזרח אירופה, רוסיה. אוקיי, נמשיך. יש בו גם תכולה של סיבים מאוד גבוהה יחסית, ובגלל ההרכב הזה שלו, הוא יכול בעצם להיות טוב, לתת איזושהי תחושה של סובה לאורך זמן, וגם בעצם לאזן את הרמות של הסוכר, כי הספיגה של הסוכר מהמעיים למערכת הדם היא יותר איטית, כי יש בעצם את הסיבים של הסיבים תזונתיים שבעצם
משפיעים על הספיגה של הסוכר. נמשיך. מבחינה אנרגטית, אז הוא משוייך בגלל הטעם המעט חמצמץ שלו ובגלל האפקט שלו להניע צ'י, אנחנו משייכים אותו בעצם ליסוד העץ, בעצם דגן שיכול לחזק את התפקוד של כבד וכיס מרה, הוא טוב מאוד לניקוי, מתאים מאוד למצבים שיש לחות ולחה, בגלל היכולת הזו לחזק את יסוד העץ שבעצם האפקט שלו הוא להניע את יסוד האדמה, את היסוד שבעצם האנרגיה שקשורה אליו היא לחות ולחה, ואז בעצם השימוש בשיפון מתאים במצבים כאלה. אנחנו לא ניתן אותו שוב פעם במצבים שיש יובש מאוד גדול, אבל כן שיש לחות וכשאנחנו רוצים בעצם להניע. כשאנחנו מכינים ממנו שיעור, הטעם החמוץ שלו עוד יותר מודגש, ולכן האפקט שלו להשפיע על יסוד העץ עולה. וככל שהטעם הוא יותר חזק, אז ההשפעה שלו יותר חזקה. גם בשיפון אנחנו יכולים להשתמש כמו שמכינים אורז או כמו שמכינים דגנים אחרים, מכיוון שיש לו קליפה שהיא קצת יותר רבה ויותר סיבים, הוא חייב לעבור איזושהי הכנה מוקדמת שהיא השריה. בעצם ההשריה היא גם מעוררת את החומרים הפעילים שיש בתוך הדגן הזה, בתוך השיפון, אבל גם בעצם קצת מרככת את הסיבים ומאפשרת לנו גם עיכול יותר קל של הדגן הזה וגם בישול יותר קצר. זה לא דגן שמתאים לאנשים עם מערכת עיכול מאוד חלשה, אוקיי? זה לא יהיה דגן ראשון שאני אתן לאנשים, גם אם יש המון לך, אני לא אתן אותם לאנשים אולי חלשים מאוד, או אחרי ניתוח, או אוקיי, אנשים שמערכת העיכול חלשה, בגלל הרכב סיבים גבוה, שיכול להקשות על עיכול, אז אפשר להכין אותו בצורה הזו. היא מתאימה מאוד לכל מיני תבשילים שמבשלים המון זמן, כל מיני נזידים ותבשילים כמו אולי חמין, שמתבשלים המון זמן, אז ככל שמבשלים אותו יותר, כך יותר קל להקל אותו, וזה עושה לו יותר טוב. אנחנו מכירים שיפון עם כל הלחמים שמגיעים מפומפרניקל, כל מיני לחמים גרמניים, קרקרים שמכינים מהם, הם מאוד מתאימים לאפייה של קרקרים, בגלל שהם מאוד קשים. וגם מבחינה מסורתית עושים מהם דייסות. כמובן שכדי להכין דייסה מהשיפון צריך כן להפוך אותו לקמח, קשה מאוד להכין דייסה מהגרגירים השלמים שלו, הופכים אותו לקמח, ואז את הקמח בעצם מבשלים במים רותחים. מבחינה מסורתית לפעמים מוסיפים איזשהו חלב וקינמון, כדי להוסיף עוד איזשהו אפקט קצת יותר קרמי, מלכלך, בגלל היובש שהוא יוצר. וגם משיפון אנחנו רואים שמכינים אלכוהול, וויסקי, אבל שוב פעם, אם אני רוצה להוסיף שיפון, זה לא יהיה הבחירה, אנחנו נוסיף אותו בצורה אולי הכי קלה כרגע זה קמח, בתור מאפים או בתור דייסה, לחם הכי קל להוסיף, לחם שיפון או מחמצת שיפון. אם אנחנו רוצים להוסיף עוד איזושהי אלמנט של יסוד עץ, של הנאה ושל ייבוש לתזונה שלנו או של המטופלים שלנו. שעורה. אז עוד דגן שהוא כן נחשב כאחד מחמשת הדגנים, והוא נחשב כדגן אמיתי, אחד הדגנים הכי עתיקים שבעצם בויתו ראשונים על ידי האדם, גם כי היה מאוד קל לגדל אותו, ומאוד ידועה גם בכל מיני כתבים עתיקים, גם בתנ"ך. למרות שיש בו פחמימות, שזה בעצם סוכרים, מתפרשים בסופו של דבר לסוכרים, התכולה שלו, גם של החלבון וגם של הסיבים,
בעצם מונעת את העלייה של סוכר בצורה חדה ומהירה. כמובן שאני, שוב פעם, אני לא אתן לאנשים סוכרתיים לא מאוזנים ישר שעורה, אלא אם כן אני ממש זה יתאים, אבל בדרך כלל זה לא יהיה הדגן הראשון שאני אחשוב עליו, אני אחשוב על דגנים אחרים, אוקיי? לדוגמה, דוחן, או קינוע עם מתאים, או אורז שחור שדיברנו עליו שמתאים, אוקיי? לאו דווקא ישר שעורה, אבל כן אני צריכה להבין שאם יש איזושהי נטייה לסוכרת, או אפילו סוכרת בדרגה נמוכה, או התחלה של טרום סוכרת, יכול להיות, עם הסימנים כמובן שמתאימים, כי הכל זה מבחינה אנרגטית, אנחנו לא רק מסתכלים על ההבחנה המערבית של המטופל, אלא אנחנו צריכים לראות מי עומד מולנו, ומה הסימנים וההבחנה האנרגטית שאנחנו רואים, ואם זה מתאים, אז כן שעורה נכנסת פה, כי היא יודעת לאזן רמות של סוכר. גם מבחינה מחקרית ראו שהיא יודעת לאזן טריגליצרידים גבוהים, יודעת לטפל בעודף משקל, וכתוצאה מכך היא בעצם מאוד טובה לכל הנושא הזה של טיפול באנשים עם מחלות מטאבוליות, כמו סוכרת, יתר לחץ דם, שומנים, הסיבים, הכמות של הסיבים הגבוהה, וגם מבחינה אנרגטית, תכף נראה למה היא עושה את זה, היא יודעת לטפל בכל מיני נטייה לעצירות, אוקיי? גם הסיבים וגם האנרגטיקה שלה שתכף נראה, היא יודעת, בעצם אנחנו הרבה פעמים כשאני כאילו שעורה עולה, זה כשיש עצירות, אוקיי? ותכף נבין עוד מה. מבחינה אנרגטית השעורה יש לה יכולת להניע ולשתן. וכשאני רוצה להשתמש באפקט הזה, זה בדרך כלל אני רוצה להניע ולשתן מצבים של לחה או בצקת, או איזושהי הצטברות של נוזלים, או הצטברות של לחות בגוף, אוקיי? ואז אני דבר ראשון אחשוב על זה, לדוגמה, מטופלים שמרגישים שיש להם נפיחות ובצקות ברגליים, או במפרקים, או קושי בתנועה, במיוחד בבוקר, שיש איזה מין קושי להניע את הגוף, אוקיי? קושי להתחיל את היום, שעורה היא הדגן שאני אחשוב עליו, גם בגלל האנרגיה שלו, של יסוד העץ, וגם בגלל האפקט המניע של הדגן הזה. אמרתי שהיא מתאימה למצבים של עצירות, אז היא מתאימה למצבים של עצירות שיש בעיה בתנועתיות, בעיה באיזושהי דחיפה של תנועה, אוקיי? שיש המון לחה, שנובעת מזה שיסוד העץ הוא בעצם חלש. יסוד העץ חלש, זאת אומרת אין לנו מספיק תנועתיות במעיים, והשעורה תתאים במקרה הזה. אוקיי, אז כשאנחנו פוגשים שעורה, אנחנו כמעט ולא משתמשים בשעורה כשעורה בבישולים שלנו, כי שעורה היא דגן שיש מעבר לקליפות הקשות שמוציאים לכל הדגנים מההתחלה, המוץ, יש לה עוד קליפה שהיא קשה מאוד לעיכול, והיא גם לא מתעכלת במערכת העיכול שלנו, ולכן יש קילופים, אוקיי? יש קילופים שונים של השעורה, וברגע שמקלפים אותה, אנחנו קוראים לה גריסים, וזה בדרך כלל מה שאנחנו נשתמש או נבשל גריסים. אז וככל שהגריסים יעברו יותר ליטוש, זאת אומרת, ככל שיהיו יותר קליפות שיוסרו מהשעורה עד בעצם לליטוש המקסימלי, שזה גריסי פנינה עגולים לבנים קטנים, אז ככל שמלטשים אותם בעצם גם מורידים את הכמות של הסיבים ואת החלבון, ובעצם מעלים את הכמות של הפחמימות בתוך הדגן. אז בעצם התהליך הזה של הקילוף והליטוש הופך את הדגן הזה, ככל שהוא יותר מלוטש, הוא יהיה יותר איני, אוקיי? הוא יהיה יותר, פחות אולי, הוא גם עדיין גריסי פנינה, בגלל ההרכב המיוחד שיש בשעורה, שהסיבים בעצם וגם החלבון מצויים בכל הדגן, אבל הפחמימות יותר מרוכזות במרכז, אז עדיין יהיו בו סיבים, יהיו בו חלבונים, אבל כשאני רוצה להשתמש בגריסים
למטופל בקליניקה, אני מבקש ממנו גריסים מלאים, לא גריסי פנינה, בדרך כלל. אז זה מבחינת הגריסים שאנחנו נמצא בשוק. יש גם קמח שעורה, שמהקמח אנחנו כן מכירים שמכינים לחמים, מכינים, אפשר להכין מאפים. הגלוטן בשעורה הוא לא דומה לגלוטן שיש בחיטה, אז אם אנחנו רוצים להחליף, אז צריך לקחת את זה בחשבון, שיש איזה שהם המרות של נוזלים שצריך לעשות, וגם איזושהי הכנה וציפייה מהלחם שיצא לנו, אוקיי? מי שרגיל לבשל, לאפות עם חיטה או חיטה מלאה, אפייה עם שעורה היא שונה לחלוטין, גם התוצר הוא קצת פחות אוורירי. משעורה מכינים, יש לטת שעורה, אם מסתכלים על כל הרכיבים של המזון, אז הרבה פעמים בתעשיית המזון משתמשים בלטת שעורה. לטת שעורה זה פשוט שעורה, גרעיני שעורה שעברו השריה במשך כמה ימים בעצם להנבטה, ואז למה עשו את זה? כי הם רצו בעצם לפרק את הפחמימות וליצור משהו שהוא יותר עם סוכרים יותר פשוטים, ואז זה מה שנותן את הטעם המתוק, ובסוף מייבשים אותו ואז טוחנים, ויש איזשהו לטת שעורה שהוא אבקת לטת שעורה, יש גם לטת שעורה שהוא נוזלי, ואז בעצם עושים תהליכים של הוספת נוזלים, ואז ייבוש מחדש, עד שנוצר איזשהו ממש כמו סירופ, כמו מייפל לדוגמה, או דבש, אז יש לטת שעורה. כמובן שמבחינה אנרגטית, אנחנו כבר לא מדברים על אותה אנרגיה של הזרע השלם של השעורה, פה ממש מחפשים את הטעם המתוק, זאת אומרת מחפשים את נקרא לזה פחמימות, יותר את הסוכרים, ומבחינה אנרגטית זה שונה לחלוטין. הלטת שעורה, כמו כל טעם מתוק או כל ממתיק, הוא מבחינה אנרגטית אנחנו אומרים שהוא איני יותר, הוא יותר מעלה לחוט, לעומת השעורה עצמה שהיא מעיפה לחוט, אוקיי? אז זה תוצר שאנחנו צריכים לשים לב אליו, למרות שהוא הגיע מהשעורה שהיא מניעה, הלטת שעורה בגלל העיבוד שהוא עבר ובגלל הטעם שלו, הוא הפוך לגמרי מהתוצר המקורי שלו. עוד דבר שרציתי לדבר עליו, שיש אותו המון, זה בעצם עשב שעורה. יש תוסף תזונה מאוד מאוד מוכר שנקרא גרין מגמה, ויש היום כבר עוד הרבה אחרים בשמות אחרים. בעצם זה שעורה שהפכו אותה לעשב שעורה, הנביטו אותה עד שהגיעה לממש לעשב, ובעצם משתמשים בחלק הירוק. גם הדבר הזה בעצם מדגיש את האפקט המניע של השעורה, מאוד מאוד מניע, מאוד מנקה, מטפל בלחות. יש בו, מי שרוצה לקרוא על הגרין מגמה יכול לראות שיש לה ממש את התכונות של, רגע, סליחה, עשיתי פה מיוט והעברתי חזרה. יש לה את התכונות של שעורה בצורה יותר מניעה. אם אני רוצה ממש להשתמש באיזושהי אפקט ניקוי והנאה, אני אשתמש בעשב שעורה. לאנשים שיש נטייה קבועה לייצר לחות, אוקיי? גם בגלל המבנה שלהם וגם אולי בגלל התזונה שלהם או האזור שבו הם גרים, אנחנו אולי נחשוב על עשב שעורה כדי בעצם לעזור בעצם לאיזשהו כמו פורמולה שאנחנו נותנים למטופלים, או איזשהם צמחים שאנחנו, או תזונה, אוקיי? כדי לעזור להניע ולהוציא לחות. אז העשב שעורה מדגיש את האיכות המניעה של השעורה והמנקה. אנחנו הרבה פעמים משתמשים בקליניקה בדגנים בצורה של משקה. אחד המשקאות הטיפוליים הכי כמעט שימושיים אחרי קוזו מבושי זה משקה שעורה. אז יש לנו כמה דרכים להשתמש במשקה שעורה. אחד, כתחליף של קפה. יש היום בשוק, היום אפילו בסופר הכי רגיל, יש תחליף של קפה שנקרא משקה שעורה אורגני, נמס אורגני. אז זה דרך אחת. או אני יותר אוהבת להשתמש במשקה המסורתי, בהכנה המסורתית שלו,
כי עדיין התחליף קפה הזה שיש בסופר, הוא עבר המון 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 עיבוד, אני לא יודעת בדיוק איך לקחו שעורה בצורה של גרגיר, הפכו אותה למוצר שהוא נמס בכוס שנעלם לחלוטין. זאת אומרת, כמו נס קפה, זאת אומרת, הוא מאוד מאוד מעובד, הוא כן יכול לשמש כתחליף טוב לאנשים שמאוד רגילים לקפה ומתחשק להם, הרבה פעמים זה מספק אותם, לא את כולם, אבל הרבה פעמים זה יכול להיות תחליף טוב לאנשים שרגילים לקופאין ולקפה. הוא עושה עדיין בטח אנשים שצורכים קפה כדבר ראשון בבוקר כדי לעזור לתהליך היציאה של הבוקר, אז הקפה שעורה גם עושה את זה בגלל האפקט המניע של השעורה. אבל אני רוצה כן לדבר על משקה אחר, משקה שהוא משקה שעורה, הוא נקרא מוגיצ'ה. רשמתי פה את המתכון, לא מסובך, מאוד כדאי יהיה להכין בטח לאנשים עם המון לחות, נזלת צמיחה, לטעמי הוא טעים, אני מאוד אוהבת אותו, זה אחד המשקאות הגבוהים שאני צריכה בגלל המפגש שלי לקחת, אבל מאוד מתאים לאנשים, גם עכשיו בעונה הזו בטח שיש יותר נזלות ולחות, אוקיי? אז מאוד מאוד מתאים, מאוד קל להכין, אם מישהו יסתבך וצריך עזרה, כמובן אפשר לכתוב ואני אוכל להנחות, אבל ההסבר פה הוא מאוד קל. יש שני דרכים לשמור על המשקה הזה, אפשר להכין אותו מהגרגרים השלמים ואז ממש לבשל אותו, או אחרי שבעצם לקחתי את הגרגרים וקליתי, שזה התהליך הראשוני שאנחנו עושים להכנת המשקה, קולים אותם עד לדרגה שזה לא שחור, כי אז יש לזה טעם מאוד צרוף, עד שזה מאוד חום כהה, ואז טוחנים את זה במטחנת תבלינים ושומרים את זה ומשתמשים בזה כמו קפה. כמובן שזה לא ינמס, זה יהפוך להיות איזשהו משקע בכוס, אבל עדיין הנוזל עצמו שהוא יהיה למעלה, הוא ייתן את האפקט של המשקה גריסים שאני רוצה, שהוא אפקט בעצם מנקה ומניע לך. אוקיי, אז זה המשקה שמכינים מגריסים. אוקיי, שיבולת שועל. וואו. אוקיי, שיבולת שועל. היא גם נחשבת לאחד מחמשת הדגנים. אני אגיד דבר אחד עליה מבחינה מחקרית, היא היחידה שה-FDA רושם על השקית שלה, מאשר לרשום על השקית שלה, שהיא בעצם צריכה של שיבולת שועל, אבל תשימו לב להמשך משפט, כחלק מתזונה דלת שומן רווי וכולסטרול, עשויה להפחית את הסיכוי למחלות לב. זאת אומרת, היא אחד הדגנים שמאוד נחקר, באפקט הזה שלו לשפר בעצם את הפרופיל השומני, של כולסטרול, של שומנים בדם, וראו שבעצם שימוש בשיבולת שועל בתפריט, יודעת בעצם להוריד את השומן, והיא עושה את זה, מכירים שאת מבשלים שיבולת שועל ויש את הג'ל, נוצר כזה מין ג'לי כזה, סליים כזה, ואותו סליים וג'ל מגיע למעיים, הוא גם נוצר, ממשיך להיווצר במעיים, במעי הדק, והוא בעצם לוקח איתו את המלחי מרק, שלא יספגו חזרה דרך הדם לכיס המרה ולכבד, ומה שזה מאלץ, ובעצם מוציאות אותו החוצה, ומה שזה מאלץ את הגוף לעשות, בעצם לקחת כולסטרול שכבר קיים בגוף, ולייצר אותו, כי בעצם איך לא צריכים מלחי מרה מכולסטרול. אז הוא בעצם נאלץ לייצר מחדש, וכל פעם שצורכים שוב פעם שיבולת שועל, שוב פעם נשטפים מלחי המרה שהופרשו מהכבד החוצה, והגוף שוב פעם צריך לקחת את הכולסטרול כדי זה, אבל זה מבחינה מחקרית, כמובן היה למשפט הזה חלק נוסף, מעבר לזה שמוסיפים שיבולת שועל, גם צריך שהתזונה עצמה תהיה דלה בשומן וכולסטרול, זאת אומרת, זה לא הדבר היחיד שצריך לעשות, כן? אי אפשר להסתבך רק על שיבולת שועל ולאכול כרגיל, והשומן או הכולסטרול או סוכר או כאלה יתאזן, זאת לא הייתה הכוונה, כמובן שזה גם במשפט הזה, זה ברור. מבחינה אנרגטית, אנחנו רואים את השיבולת שועל טיפה שונה מהמחקר, אנחנו מתייחסים אליה יותר לאפקט שלה המזין,
גם אם כשאנחנו מבשלים אותה, אנחנו רואים שהיא ממש נעשית כזאת, היא גם מאוד קלה לבישול, אבל היא הופכת להיות גם מאוד דביקה, היא מאוד טובה לדייסות, היא מאוד אינית, ויודעת בעצם לחזק את האין של הגוף, לחזק את הנוזלים ואת הדם. היא מאוד טובה לכלוך של האור. יש המון, אם משתמשים בה בתעשיית הקוסמטיקה, ליצירת סבונים, ליצירה של קרמים, גם לטיפול ביובש בעור, מבחינה חיצונית, אבל גם כלקיחה פנימית. היא יודעת בעצם, אנחנו אומרים שהשיבולת שועל היא יודעת לחזק אין, אבל יודעת לחזק את האין במיוחד של הכבד. אנחנו היום נלמד על הכבד ונראה שאחד התפקודים שלו זה בעצם כל הריריות, אוקיי? כל הרקמות החיבור ורקמות הריריות של הגוף, גם בעור, שיש לנו את הרקמה שהיא עשירה בדם, אז מי שאחראי עליהם זה הכבד, וכשאנחנו אוכלים שיבולת שועל בעצם אנחנו מחזקים גם את האלסטיות של העור, כי יש אנחנו מחזקים את הנוזלים, אבל גם פחות יובש. אז היא מאוד מאוד מתאימה למצבים של יובש, ובאמת היא הייתה אחד הדגנים המרכזיים עדיין בטיפול בשנה הזו, שהיא שנה שיש בה עודף ביובש. לא מתאימה כשיש לחות מאוד מאוד גבוהה, אבל כן, אני לא אפחד להשתמש בה כשיש הרבה פעמים, מי ששאלה פעם קודמת, אם יש לחות ויובש, אז לפעמים אני כן אעשה שילוב של שיבולת שועל עם דוחן, גם בגלל ששיבולת שועל היא מעלה לחות, אבל לא מעלה לחות, נגיד דוגמה, כמו חיטה לבנה, אוקיי? היא לא באותה רמה, אוקיי? למרות שיש לה את החיזוק אין, היא לא כמו חיטה, היא עדיין יכולה להיות בשימוש, בטח ובטח למטופלים שרגילים לאכול שיבולת שועל, אז אני אולי אבקש מהם, אוקיי, תוסיפו לזה דוחן, או תוסיפו לזה משהו שקצת מאזן את העלייה באין ובלחות, אבל אני לא לגמרי אוריד, כמו שאני אתעקש, לדוגמה, על הורדה של חיטה, למטופלים עם לחות גבוהה. אוקיי? אז כן, יש בה את העניין של לחות ולחה, אבל לא כמו חיטה. אוקיי. אפשר, אז אנחנו יודעים מה עושים שיבולת שועל, גם גרנולה וגם דייסות, ויש צורות שונות של זה כן אני רגע אגיד, למרות הזמן. שיבולת שועל מגיעה בסופר, או בחנות טבע, או איפה שאתם קונים, במקור, לא משנה, איפה שאתם קונים, יש כמה צורות. יש אותה בגרגרים שלמים, שהיא כמו חיטה או כמו גריסים, אוקיי? גרגרים שלמים. אפשר להכין ממנה גם דייסות וגם תבשילים וגם הכל. יש אותה באותה צורה כמו של גרגרים, רק שבורים. עדיין טובה, אז שברו אותם כי יותר קל ככה לבשל אותם בתור דייסה. יותר מהיר לבשל, אבל זה עדיין מבחינה אנרגטית אותו דבר. הקוואקר, לעומת, אני אלך רגע לצד הקיצוני, אנחנו יכולים למצוא קוואקר. קוואקר זה בעצם שיבולת שועל, שהיא עברה איזושהי גריסה דקה, ועברה איזשהו עיבוד ראשוני של בישול, ואז ייבוש, ואז בעצם היא הופכת להיות מהירת תחנה. היא גם היא הכי אינית בעצם, ופחות כשאנחנו מתכוונים להוסיף שיבולת שועל לתפריט, אנחנו פחות מתכוונים לשימוש בקוואקר, יותר לדוגמה לשיבולת שועל אולי גרוסה, או השיבולת השועל המלאה. גם שיבולת שועל בצורה שהיא מלאה, היא עדיין לא מתבשלת המון זמן, כמו שיפול לדוגמה, כן? זה גם בישול הוא לא מאוד ארוך, חצי שעה יכולה להיות דייסה נפלאה, אפילו פחות. אז מי שלא מכיר, שווה לנסות לעבור מקוואקר לשיבולת שועל מלאה. הנה שיעורי בית. קמח, שיבולת שועל, גם מתאים למאפים. היום יש עוד דבר שכן רציתי להגיד, אין בשיבולת שועל גלוטן, אבל למה בשקיות כן רשום ללא גלוטן אם אין בו גלוטן? כי שיבולת שועל בצורה מסורתית ובכלל גדלה המון פעמים ליד שדות של חיטה, ואז באיסוף או באיסוף או כשאוספים אותה לתוך שקים שהיו בהם חיטה, או בתוך המפעל שיש שיבולת שועל ומעבדים או אורזים שיבולת שועל, יש גם חיטה, ולכן חייבים לציין את זה שיש יכול להיות גלוטן.
אבל לא בגלל שיש בזרע עצמו גלוטן, אלא בגלל הסביבה שבה הוא גדל. וכשרשום שיבולת שועל ללא גלוטן, הייתה ממש הקפדה גם מהשלב של הגדילה עד השלב של האריזה, עד שזה הגיע לסופר בעצם, שזה יהיה לא בסביבה של חיטה. אז בשיבולת שועל אין גלוטן, אבל כן בסביבה שהיא גדלה או מעובדת. אז זה עוד דבר שרציתי להגיד, ולגבי הקמח, הרבה פעמים אנשים שצריכים, מדברים על, יש המון היום בגלל כל הנושא הזה של תזונה נטולת גלוטן, או חזרה לתזונה שהיא יותר בסיסית, בריאה, אז אנחנו נהנים מזה כולנו, ואחד התחליפים שמשתמשים בהם גם בכל מיני מאפים, וגם בכל מיני, נגיד, פנקקים לילדים, אז אפשר במקום חיטה להוסיף שיבולת שועל, מי שרוצה לנסות את זה מוזמן, זה תחליף טוב והוא עושה את העבודה. אפשר להכין משיבולת שועל גם טורטיות. מתכונים באינטרנט, או אם לא תמצאו, תשלחו הודעה, אני אשלח לכם. הדגן האחרון, תירס. תירס, אני אדלג. אז הוא גם אחד הדגנים המאוד מאוד נפוצים בגידול. הוא היחיד שמכיל ויטמין A, זה הדבר היחיד שאני אגיד עליו מבחינת מיקרו, החומרים שיש בתוכו. מבחינה אנרגטית, אנחנו משתמשים בתירס. תחשבו מתי הוא מופיע בעיקר בקיץ, הוא דגן שמאוד, הוא לא נחשב דגן אמיתי, אבל בצלחת הוא דגן, הוא מגיע מאזורים מאוד חמים, לדוגמה מקסיקו, מאוד, זה אחד מהדגנים העיקריים שלהם, אוקיי? אז הוא מתאים לטיפול בעונה חמה ובמצבים של חום, ובמצבים של יובש. התירס הוא הדגן הכי גדול, מבחינת הגודל שלו, אנחנו נראה שהוא הכי גדול, גם השיבולים שלו, הצורה שהוא גדל, הוא הכי גדול, הוא הכי אילי. פה אנחנו אמרנו שמשהו שהוא יותר גדול, יותר רחב, אז הוא יותר אילי, אז הוא גם יותר אין, ואני אוכל, למי מאוד יתאים להשתמש בתירס, מבחינת מטופל או בן אדם, לאנשים מאוד יבשים, אנשים שיש להם יובש מאוד גדול, מי שאני ארצה להעלות את האין, ויש לו נטייה גם לחום, ליצירה של חום, אוקיי? ואז תירס זה הדגן שאני אחשוב עליו. הוא לא יתאים לאנשים שיש לחות וקור, גם לא בקיץ, אוקיי? למי שיש סימנים של לחות וקור, אנחנו לא תירס גם בצורה של הפופקורן שלו, שהוא כאילו קלוי, אז הוא לא יתאים לאנשים שיש קור ולחות גם בקיץ, אוקיי? מאוד מתאים לאנשים אחרים שיש להם חום ויובש. אוקיי, אז אנחנו משתמשים בתירס גם בצורה של הקמח שלו, יש לנו גם טורטיות וגם עוגיות וגם דייסות שעושים כמו פולנטה וממליגה וכולי, ממש בצורה, בתזונה המסורתית. פופקורן, אז אנחנו בעצם, כשאנחנו קולים את הדגן, אנחנו מוסיפים לו מעט חום, עדיין התירס יישאר מעט מקרר ומעלה ללחות, גם בצורה הזו, אני לא אמליץ את זה לאנשים עם לחות, אוקיי? יש את הקורנפלור בעצם זה רק המילן של התירס, זאת אומרת, אם אמרתי שהתירס מעלה אין, אז הקורנפלור, אם אני מוציאה ממנו רק בעצם מהתירס רק את המילן ובלי הסיבים ובלי שום דבר שבעצם קצת מאזן אותו, אז הקורנפלור הוא בעצם האין הקיצוני של התירס, הוא באמת משמש להסמכה, אם אנחנו רוצים ליצור יותר איזשהו אפקט יותר איני בתפריט, יותר לח, יותר סמיך, אז הקורנפלור מתאים. אז מבחינה הזו הוא יותר אין מהזרע המקורי שלו, ויש לנו בתירס עצמו, לא בגרגרים עצמם, גם את הזקן של התירס שמשמש בכל מיני פורמולות לטיפול בבעיות של דלקות לדוגמה בשתן, או כל מיני עניינים במערכת השתן. זקן התירס יודע לטפל בזה, אנחנו לא ניגע בזה כרגע כי זה לא קשור לשיעור שלנו.
אבל מי שרוצה לקרוא יכול. זאת אומרת, זה עוד מוצר שמגיע מהתירס, שאנחנו משתמשים בו בטיפול. עברתי מהר על כל הדגנים שנשארו. אופה. יש כאן בסוף איזשהו סיכום. אני ממליצה לעבור על כל הדגנים. זה לא כזה הרבה, לעבור רגע במחברת ולעשות לנו כזה מין, כמו לעשות את העיגולים האלו לכל אחד מהקבוצות מזון שיהיו. עכשיו עברנו על דגנים, אחר כך נדבר על קטניות, על ירקות, ולראות איזה דגנים או איזה ירקות או איזה מזון מתאים לכל אחד מחמשת היסודות. ולמה? כי אחר כך יהיה לנו יותר קל שאני ארצה לטפל במטופל ולחזק את יסוד העץ, אז אני ארצה להשתמש בדגן שמחזק את יסוד העץ, בקטניה אולי שמחזק יותר את יסוד העץ, ירקות וכן הלאה. ולכן אני מאוד ממליצה לעשות את העיגול הזה בהמשך לכל המזונות האחרים, וגם לרשום ליד כל אחד עוד איזשהו משהו. לדוגמה, אני אקח לדוגמה את זה ואני ארצה שתעשו את זה בבית. לדוגמה אדמה, אז יש לנו גם אמרן, גם חיטה, גם כוספין, גם דוחן. וכשלמדנו ראינו שכל אחד מהם באמת יש לו איזשהו אפקט על האדמה, על יסוד האדמה, אבל הם שונים. לדוגמה חיטה ודוחן מבחינת הלחות, אוקיי? אז חיטה מלכלכת מאוד ודוחן לא מעלה לחות, אוקיי? הוא להפך, הוא יודע לטפל בלחות. בסדר? אז שניהם נמצאים באדמה, אבל כן הייתי נגיד רושמת ליד חיטה, מלכלכת, דוחן, מטפל בלחות, ועוד כמה דברים שלמדנו. אוקיי? ככה שיהיה לכם בקליניקה או אחר כך שתרצו להשתמש בבית, יותר קל בעצם לזכור ולחזור על כל החומר הזה. אז זה משהו שאני ממליצה עליו. וזהו, וסיימנו את החלק הזה של הדגנים. אז אם יש לכם שאלות, תכתבו לי. תכתבו בקבוצה אולי, או תכתבו, ואם יהיה זמן בסוף השיעור נענה. אם לא, בשיעור אחר פשוט נענה על השאלות, על הדגנים, אחרי שתעברו על כל הדגנים. אז שיהיה לכם המשך שיעור מענה. וזהו, ואני מעבירה את השיעור למירה, לדוקטור ליעד. כן.